Return on Investment, המספרים מאחורי ההצלחה. האם אתה יודע בדיוק כמה שווה לך כל פוסט ברשתות החברתיות? רוב העסקים אינם יודעים זאת. לפי HubSpot, רק 35% מהמשווקים יודעים למדוד את ה-Return on Investment של המאמצים השיווקים שלהם באופן מדויק. הבעיה? בלי מדידה מדויקת, אתה מבזבז משאבים יקרים על דברים שלא עובדים. אתה משקיע זמן וכסף, ואתה לא יודע מה באמת מניב תוצאות. סושיאל נינג'ה משנה את המשחק עם מערכת מדידה מתקדמת, שעוקבת אחרי כל פוסט בכל פלטפורמה ואחרי כל לינק שנלחץ. אתה יודע בדיוק כמה שווה כל שיתוף, כל לייק, כל קליק. ולא רק זה, המערכת מזהה אוטומטית מה עובד ומה לא, ומתאימה את האסטרטגיה בהתאם. ככה לא רק חוסכים, ככה מרוויחים יותר. רוצה ללמוד עוד על מערכת ה-ROI שלנו? יעקב מסושיאל נינג'ה.